שלום, ברוכים הבאים לסרטון הזה, אני תמיר מוטיב מייקרפט, והיום אנחנו בעוד פרק של תמיר פלייס בשערת מיינפלקס, ואני מנסה לסיים לפני שאני והיום אנחנו משחקים מילק דה קאו. אוקיי, הספקתי. היו לי פשוט איזה 10 שניות, אז סליחה על האינטרו הרצחני. אוקיי, במילק דה קאו, יש פארמרס, חוואים ויש פרה, פשוט צריכים לקפוץ ולהתחמק מהפרה שיכולה להרוג אותך ולחלוב אותה כמה שיותר פעמים. בואי, פרללה, בואי. אוקיי, אחד, לשתות. בואי, שתיים. לא, לא תפסתי. בואי, בואי, בואי מומו, בואי, אוקיי. מומו! Give me your milk. אוקיי. עשיתי קולות של חתול, זה כל כך לא רע. מה את בורחת, מוזרה? תודה רבה. ועוד פעם. ועוד פעם. בואי. בואי קאוזי. בואי, הופה! איפה את? פרלולו? לא יודע אם זה עובד מאחורות הרגילות, בוא נראה. כן, זה עובד. הרעש של כולם ששותים חלב. I love חלב, 80 אלף ביום. I love חלב, 80 אלף ביום. מקום רביעי, כזה קרוב, בפעמיים. אוקיי, אוקיי. תודה רבה שצפיתם בפרק הזה של תמיר פלייס. או, כמעט ניצחתי. אוקיי, קיבלתי 5 ג'אמס על זה שעשיתי 11 פעמים. אוקיי, אני תמיר מ-TF מיינקראפט ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.